אם, מה זה נשמה? נשמה זה ישות שחושבת. אם השכל... אז אם יקחו לי את הנשמה, אני יודע שזה אני, אם יקחו לי את הנשמה, אם יקחו לך את הנשמה, אתה לא תהיה קיים. אני לא קיים? אז מי אתה? אתה יכול להיות קיים בלי נשמה? בטח. אז מה תהיה? מה אני יודע, מה אני אהיה? לא יודע. מה זה נשמה? מה אני אהיה? הנשמה זה לא מים? אבל אהיה. מה? אני אהיה משוגע, אני יודע מה אהיה. לא, אני חושב שאם יקחו לך את הנשמה, אתה יודע מה תהיה? פסיכי. לא, לא, חבר'ה. אם יקחו לך את הנשמה, אתה תהיה אלוהים. מה? אתה תהיה אלוהים. כי הנשמה מה היא? לפני אלוהים, לפני הנשמה. תראה, יש גוף. גוף. לפני כן יש נשמה? יש, לא משנה. אבל לפני כן יש אלוהים, נכון? בשרשרת יש המציאות, תודעה, גוף. אבל אם יקחו לך את הגוף, יישאר נשמה. אם יקחו את הנשמה, יישאר אלוהים. אם יקחו את הנשמה, יישאר לא אכפת לי. יישאר אלוהים. לא אכפת לי. נכון. לא יודע, יישאר הראשון בשרשרת. אבל לא אכפת לי. תתמזל איתו. זה לא... זה לא עוזר לי. טוב, טוב. בואו נחזור לי לנשמה. לא, סתר, אבל... זה לא מים? נשמה זה החב... זה השם שלך שאתה קיים. איזה שאלה אחרת. אתה אמרת פה, שלא רק שהבן אדם... חברים, כן. לא רק שבן אדם שיש לו מרגיש, יש לו בחירה חופשית, כן? אלא שאין לו בחירה חופשית מלאה. זאת אומרת, שבן אדם אומר, כאילו, זאת אומרת, כאילו, כי במציאות, אני מבין, כן? שכמו שדיברנו בשיעור שעבר, ששאלנו אם יש בחירה חופשית מלאה או חלקית. עכשיו את השאלה הזאת. אז כאילו, מה זאת אומרת? כאילו, אז רוב האנשים אומרים, כאילו, יש בחירה חופשית חלקית. נכון? רוב האנשים, רוב האנשים מסכימים שיש לי בחירה חופשית חלקית. על חלק, כן, על חלק. כאילו, המציאות, אני כאילו... יכול לבחור איפה ללכת? כן, אתה חושב אותי, אז אני לא יכול ללכת, נכון? כאילו, אז יש לי בחירה חופשית חלקית. אז בחלום, אם אני חולם, שאני הפכתי להיות איזה סוג של מוטציה, כן? לא מתאים לי. זאת אומרת, כאילו, אני לא מקבל את זה שאפילו יש לי בחירה חופשית חלקית. אין לי בחירה חופשית בכלל. אבל גם כמוטציה אתה יכול לעשות דברים מסוימים. אני לא רוצה את זה אבל. אני כולי סיוטי מהקטע הזה שאני מוטציה בחלום. אבל יש לך, תקשיב. אבל גם בחלום, תמיד יש לך משהו שאתה יכול לעשות. כמוטציה, לא, אבל בחלום אתה לא יודע שאתה יכול בחלום. אם היית יודע שאתה בחלום לא היה בעיה. מה שאני טוען זה שכל ישות, יש דברים שהיא חושבת שהיא יכולה לעשות, ויש דברים שהיא חושבת שהיא לא יכולה לעשות. מה שאתה חושב שאתה יכול לעשות, אתה חושב שיש לך בחירה אם לעשות או לא. מה שאתה חושב שאתה לא יכול, אתה חושב שאין לך בחירה. זה הכל. אבל בצד האמת... יש לך בחירה. על הכל. כן. כי אתה רואה אותך עכשיו יושבת שם, מי החליט שהיא תשב שם? אני. אתה רואה את ה... או שתים את השתי מנורות, מי החליט שיש שתיים? אתה. אני. אני. מכל העניים זה אתה. כן. מה את רצית להגיד? שאני לא... אני מבינה לגמרי את הקטע של הבמאי. של הבמאי... מוכבי ממה את לא מבינה. כשאני חולמת חלום, אז אני לא חווה את זה, כאילו אני מוכרת את מה שיש שם. עכשיו בתוך החלום? לא. מי שאני, מי שאני מזוהה איתה, כמי שחולמת את החלום... כרגע, כן. אז אני לא חווה... אז מי מחליט? אז מי חושב? אני חווה את זה כמשהו שהוא אקראי לפעמים. אז מי, אקראי, אבל מי מתפעל אותו? באמת. למה? כי מבחינתך, גם כרגע את לא חובה שאת, רגע, ומה שבמציאות, את כן בוחרת עכשיו? מה שבמציאות? תסתכלי, את נגיד, או מה את אומרת? את אומרת, אנחנו אמרנו שמי שאחראי למה שקורה בחלום, זה זה שחושב את החלום. היא אומרת, רגע, אבל היא אומרת שכשהיא חושבת עכשיו על מה שאמרנו, היא לא באמת חושבת שהיא חושבת את מה שקורה בחלום, זאת שבחוץ. לא, שאני לא בוחרת את מה שקורה. כן, כן, את רואה את זה. בחירה של בחירה... לא, פשוט חלמתי על זה, לא תכננתי את זה קודם, פשוט חלמתי על זה. נכון? אבל מה זה אומר? ומה שקורה לך עכשיו, את כן בוחרת? לפי מה שהיא אומרת לא, אבל זה כן. רגע, רגע, את יכולה להגיד כן, כי את זה אני בוחרת, כי אני יכולה לבחור אם להסתכל לפה או לשם, אבל אני לא בוחרת את מה שאני חושבת בחלום. מה ההבדל? אם עכשיו את בוחרת על מה, את עכשיו יכולה לבחור על מה לחשוב? אני לא חושבת שאני בוחרת על מה לחשוב. אז כרגע גם אין לך בכלל בחירה על שום דבר? לא. יכול להיות, אני שואל, לא יודע. אוקיי, אבל בעיקרון, שנייה, רגע, חכי. אבל רוב האנשים יגידו,
כן, אני בוחר עכשיו על מה לחשוב, אבל כשאני חולם, אני לא זוכר שתכננתי את החלום הזה. אבל בעיקרון לא יכול... מה שאת בעצם באת לומר, שאנחנו פה אמרנו שמי שאחראי למה שקורה בתוך החלום, זה זה שחושב. אבל את אמרת, כזו שחושבת, שאת גם לא חווה, שאת בכלל בוחרת את מה שקורה פה עכשיו. זאת אומרת, אם אני לא חווה את מה שאני, שאני בכלל בוחרת את מה שקורה פה, איך את אומר שאני בוחרת את מה שקורה שם, בחלום שלי? נכון? תראי, תראי, את חלמת בלילה חלום שמישהו כעס עלייך. אוקיי. ואז עכשיו את מתעוררת, את אומרת, למה חלמתי שמישהו כעס עליי? אני אומר לך, כי עד שהיית פה רצית שהוא יכעס עלייך. זאת אומרת, מה זאת אומרת? אני, אפילו פה אני לא מחליטה מה אני עושה. אתה רוצה להגיד לי שאני החלטתי מה קרה לי בתוך החלום? זה מה שאת אומרת, נכון? אתה אומר את זה במילים אחרות לגמרי. יכול להיות שזה מה שאני אומרת, אבל... מה את אומרת? מה שאני אומרת זה שאני לא חווה חוויה של בחירה. גם כרגע, כרגע את חווה בחירה. לא. אוקיי, אז בסדר. אז אם את לא חווה בחירה, אז ברור, אז נכון, אז את לא תביני את זה שאמרנו שהישות שמחוץ לחלום... בוחרת. בוחרת את מה שבתוך החלום. ואת אומרת גם הוא שבחוץ לא בוחר. יש את זה לברר. שנייה, נכון? כי אנחנו מניחים שהוא בוחר, אבל זאת אומרת, אבל גם הוא שבחוץ לא בוחר. לא בהכרח לא בוחר, אבל לא בטוח שהוא בוחר. את כרגע לא חווה שהוא שבחוץ בוחר. ולכן קשה לך להבין שאנחנו רואים את שהוא שבחוץ בוחר הוא שבפנים. אוקיי. נכון? בסדר. אבל שתביני שזה בדיוק מה שכתוב פה. עכשיו, אין דבר כזה שאת חווה שאין לך שום בחירה. את קיימת? לא, אני דיברתי ספציפית על חלומות. לא, דיברנו על המציאות. לא, בעצם דיברתי גם על המציאות. כרגע, כי אם את אומרת לא, במציאות אני בוחרת ובחלום אני לא בוחרת, אז מה ההבדל בין המחשבה שלך עכשיו על השולחן לבין המחשבה שלך על רמה? את אומרת, כאילו מה, בלילה שמגיע שעה 9 מישהו משתלט לי על המחשב ומחליט לי מה אני חשוב? ונגיד שכן. אז מי מחליט לך בלילה על מה תחשבי? מישהו אחר. אז אם הוא קיים, אז מה קורה עכשיו? מה הוא עושה עכשיו? מי מחליט לך עכשיו מה תחשבי? מי שמחליט לך מה תחשבי עכשיו, הוא מחליט לך מה תחשבי בחלום עבור ההוא שבתוך החלום. כאן זה בשרשרת, אנחנו עולים עוד אחד אחורה. אבל הטעות שלך, מרחאות הטעות, זה שאת אומרת, לא, אני לא חווה בחירה. אני לא חווה בחירה, פירושו, אם לא היית קיימת. תראי, עכשיו יש פה משהו, נכון? שולחן. בוא נגיד לא שולחן, נגיד בחוץ שמש. עכשיו, מי מחליט שיש שמש? מישהו מחליט? נגיד שזה הקראי, בסדר? או הקראי או מחליט, נכון? או גם וגם. או הקראי או זה, או גם וגם, בסדר? אבל בסוף יש איקס, שהוא סיבת השמש, נכון? או שזה X אקראי, או שזה X סיבתי, או שזה X גם וגם, בסדר? או שזה X אין הבדל, או שזה X אחד, לא משנה. יש בסוף X כלשהו שהוא מתאר את סיבת השמש, או את למה השמש פה. עכשיו, את חובה שאת הסיבה של השמש שם? את חובה? לא. עכשיו תסתכלי. אם לא היית קיימת, אם את לא היית קיימת, והייתי שואל אותך כאחת שלא קיימת. תחשבי שאת לא קיימת, ואני שואל אותך בתור מישהו שלא קיים. מי מוזיז את השמש? את אמורה להוזיז את השמש, כי אם את לא קיימת, אז מה נשאר? המציאות. אז אם המציאות נשארה, אז את מוזיזה את השמש. את מבינה, את מה אמרתי עכשיו? זה יותר מהר. רגע, רגע, מה שאני טוען, שבגלל שאת חושבת שאת קיימת, לכן את חובה שאת לא בוחרת את השמש. אוקיי, וזה בעצם אומר שאת חובה שיש לך ישות עצמאית. להגיד, תתרכזו טוב, הדיון על זה שבן אדם חושב שיש לו בחירה חופשית חלקית, זה בעצם לבוש של יש לו ישות עצמאית. אבל להגיד שיש במית, זה להגיד שיש איזושהי ישות עצמאית. שנייה, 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 חכי, שנייה. נכון, שנייה. שנייה, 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 שנייה. מה שאני בא לומר, בן אדם שאומר שאין לו בחירה חופשית, הוא עדיין חווה שיש לו ישות שקיימת באופן חופשי, בלתי תלויה בשאר, בלתי תלויה במשהו נוסף. את חווה שיש מקום שלך ומקום של המציאות. זאת אומרת, אני לא המציאות. את המציאות? אני שואל אותך, בחווה שלך את המציאות? אם את בחווה... תלוי מתי, זה משתנה. עכשיו, בחווה שלך את המציאות? אתמול, שלשום, מתישהו. את תמיד בחווה שלך שאת המציאות? כשאת אומרת אני, את מתכוונת למציאות? את מתכוונת למציאות? תלוי מתי. עכשיו, עכשיו שאת אומרת לי, תלוי מתי, מה את מתכוונת? תלוי מתי זאת, נכון? למי אתה מתכוונת שאתה שואלת? כשאתה
למי שאת חושבת שאני מתכוונת. עכשיו תסתכלי, עכשיו תסתכלי, השמש, אם כשהיית אומרת אני היית מתכוונת למציאות, והיית אומר מי מוזיז את השמש, מה היית אומרת? אני, נכון, זה מה שהיית אומרת. זאת אומרת, עכשיו, האם את מוזיזה, מה הבנת לפני שאני אומרת? מה הבנת? שהתשובה תלויה איך שאני, במי אני? מי מוזיז את השמש? תלוי מי את. נכון? עכשיו, אני שואל אותך, את מוזיזה עכשיו את השמש בחלל שלך? לא, אמרת שלא, נכון? למה לא? זה אומר שמבחינתך את לא המציאות. כן. עכשיו, להגיד אני לא המציאות, זה בעצם להגיד, יש את המציאות ויש אותי. זאת אומרת שאני קיימת באופן נפרד מהמציאות, שזה נקרא ישות עצמאית. המציאות לא ממלאה אותי, לא מהווה אותי. הבנת? כן. זה נקרא סוג של יש לי בחירה חופשית חלקית. אני קיים, אני לא הכל, אבל אני קיים. תסתכלו, כן, שנייה. הרעיון של יש לי בחירה חופשית חלקית הוא לבוש של אני קיים באופן חלקי. כי זה או שאין לך בחירה חופשית בכלל, דיינו אתה לא קיים בכלל, דיינו אתה בוחר את הכל. להגיד אין לך בחירה חופשית בכלל, הפירוש האמיתי של זה, זה אתה לא קיים בכלל. ולא קיים בכלל, אז אתה הכל. או שיש לך בחירה חופשית על הכל, זה גם להגיד, ולהגיד יש לך בחירה חופשית על הכל. בעצם אתה הכל. בעצם להגיד אתה הכל. אבל להגיד יש לי בחירה חופשית חלקית, זה בעצם להגיד גם אני קיים וגם המציאות קיימת. אני והמציאות. כי אם יש אני והמציאות, אז אני מחליט על דברים מסוימים, המציאות מחליט על דברים אחרים. אז אם יש במאי ו... רגע, חכי, חכי, חכי. זה הבנת? מה הבנת? והשאלה שלך נכונה, מה הבנת? אני הבנתי, אנחנו דיברנו ספציפי. קודם כל, כשאני שואל מה הבנת, את יכולה גם להגיד הבנה כללית, לאו דווקא לחזור ספציפי על זה. עכשיו תסתכלי, את אמרת שאת חובה שאין לך בחירה חופשית. אמרת קודם שאת חובה שאין לך בחירה, אבל אמרתי, אם באמת היית חובה שאין לך בחירה, אם היינו הולכים עוד צעד אחד אחורה, אין לי בחירה, ונלך, למה אין לך בחירה? כי משהו מהווה אותך וכו' וכו', אבל זה היה מעלים אותך לגמרי. אבל אם זה מעלים אותך לגמרי, אז יש לך בחירה חופשית על הכל. כאילו לא שייך שבן אדם יגיד, אין לי בחירה ואני קיים. כן, אם אין לך בחירה, אתה לא קיים. זה המעבר מלהיות חלום ולהיות ה... עכשיו, את שואלת שאלה אחרת, זה הבינו כולם? שאני מבולבל. מה אתה מבולבל? רגע, אני רק לך יענה. את אומרת, כן, אבל הרי שאמרנו במאי, אז הפרדנו אותו משאר הדברים, אז גמול הבחירה, נכון? זו השאלה של החלום בתוך הלום, מי ברא את אלוהים, מה לפני, נכון? לא, אני רוצה להנסיף משהו לגבי זה, אני פשוט... וזה רק בצורה של דימוי. וזה רק, נכון, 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 וזה רק בצורה של דימוי, וכו' וכו' וכו', זה רק בדימויים. כי בשורש, אף אחד לא בוחר, אף אחד לא בוחר, כי אין שינוי, אין בכלל שינוי. את יכולה להגיד, עצם זה שיש שינוי פעולה, זה כבר אומר שאין אחד. זה אומר שיש עוד ישות, אם יש עוד ישות, אז זה